תראו יקירה, היה לי תמיד חכם מופלג. אני רוצה להגיד לך מה זה נקרא מופלג. ישנם שלוש דרגות ברופא. יש רופא, יש רופא מומחה, יש רופא מופלג. רופא זה נקרא למישהו שהסמכה. למד שש שנים בית ספר לרפואה, קיבל הסמכה. לא, לא, איך קוראים לו? רופא. רופא מומחה, מה זה רופא מומחה? רופא מומחה זה נקרא אדם שיש לו הרבה ניסיון. צבר ניסיון, 10 שנים. 10 שנים זה כבר נקרא צבר ניסיון. רופא ניסיון קוראים לו רופא מומחה. יש עוד רופא. ומופלג, מופלג בחוכמה. מה זה מופלג? זה מלשון הפליגה ספינתו בים. מה זה הפליגה? רחוק רחוק, עומדים בקלם, זה יקרא הפליג. יש אנשים שהם רואים למרחוק. יש חכמים כאלה, רואה למרחוק, רואה. מופלג, אם הוא אומר שהוא צריך לאכול ביום הכיפורים, אף אפי שמאה רופאים אומרים שלא צריך, הוא אוכל. כיוון שמופלג יותר גדול מכולם. שאלתי את מורי חמי הרב אלישיב, תסביר לי רבי, למה מופלג מכריע מאה? אז הוא אומר, בוא נסביר לך למה. עומד בן אדם, עם עוד 100 ואומרים, שם אני רואה מחבלים מתקרבים. מי אומרים שלא, אז לא. אני עומד אחד עם משקפת. הוא אומר, אני רואה מחבלים באים. יש 100 שאומרים לא, אבל בלי משקפת. הם יכולים להתמודד איתו? לא, למה לא? מה אתם? הרי יש לו משקפת. מה אתם אומרים? אתם לא, לא בר פלוקטה שלו. אתם לא יכולים לחלוק עליו. יש לו משקפת, הוא רואה, אתם לא רואים. אתם לא רואים, אבל לא יש משקפת. אז מה זה הדין? ודאי ששומעים למי, לבעל המשקפת. הסביר לרב אלישיב, מופלג זה נקרא יש לו משקפת. לא בעיניים, רק בראש. הוא רואה קדימה. הוא רואה מרחוק, לא קדימה, רק מרחוק. כן, קרא פה נס לא מזמן. אני לא יודע אם זה כתוב בספר, בעיתונות או בכלי התקשורת. מה משהיה פה נס? מה היה הנס? סמוך לעזה, החליט הבדץ, ששם קוצרים, יש שם שדה חיטה מאוד גדול. הם קוצרים את זה כדי שמצא שמורה לשנה הבאה. צריכים לזה כעת לקצור את החיטה. הערבי הזה פתאום דרש יותר כסף. ואין להם מקום אחר לקנות. אז הם הוסיפו לו יותר כסף. הוא מכר להם את, את כל התבואה. הם באים וקוצרים ומגלים אחרי שיקצרו את כל התבואה, שמהאדמה בוקע ראש של מחבל. איך קוראים לזה? מנהרה. מנהרה קוראים לזה. הוא סיפר את זה ופיצצו אותה. אני לא יודע אם זה כתוב בעיתונות. הזכירו אותו. מה? זה כתוב? מה, מה? הם סיפרו את זה? שאני לא שמעתי את זה כל כך. אתם יודעים איך קוראים לדבר הזה? זה נס. כיוון שם היה שם תבואה מאוד גדולה, המקום מסתור היה מאוד טוב, אבל בגלל שהם, בגלל המצווה הזאת של הכנת חיטה, הם גילו את ה... הם גילו את זה גם כן אחרי הקצירה בדרך. מקרה, מקרה, מקרה. אבל הרי מחב אין מקרה. רק מהשם. הכל מהשם. אז הם זכו לגלות. איך קוראים לזה? מופלא קוראים לזה. שאלתי את הרב אלישיב, מורי חמי רבי, תגיד לי, מה זה נקרא מופלג מלשון מעשי ברפואה? תגיד לי. אז הוא השיב לי, מופלג בחוכמה זה נקרא פרופסור רחמלביץ'. פרופסור רחמלביץ'. רחמלביץ'. אני לא יודע אם יש פה אחד שיודע מי זה, אני לא יודע. שמענו, אבל. אני אגיד לך מה זה פרופסור רחמלביץ'. הוא היה מנהל בית חולים הדסה, היה רופא הראשי. היה פעם בר ברב שאדמור מקלב עשה שם. הוא בירך ברכת המזון בעל פה, כל כך אליגנטי, בעל פה. מאוד איננו לראות. אומר הרב אלישיב, אז היה, אז היה דברים שקוראים לזה צילום רנטגן. פרופסור רחמלביץ' שם יד על הבטן ואומר, יש לחולה את זה ואת זה ואת זה. אמרו לו, פרופסור, אולי צילום? הוא אמר, זה בעל תשחית. חבל על הצילום. אתם יכולים לעשות את זה, אבל אני אומר לכם, בעל תשחית, חבל על הכסף. אומר לרב אלישיב, אף פעם לא תפסו אותו שהוא יגיד מה שיש והרנטגן יגיד לו כמוהו. אומר זה רב, שזה נקרא מופלג בחוכמה.
נפלא. הוא אומר דברים שאנשים לא רואים. הוא שם את היד במשמש, אף אחד לא מרגיש, אבל הוא מרגיש. יש לו חיישנים באצבעות, והוא מרגיש מה שיש שם. אז זה כבר מופלג בחוכמה. בתורה, לפני כ-60 שנה, לפני 50 שנה, 60 שנה, היה פה אחד מופלג, הוא לא חזון איש קראו לו, מופלג בחוכמה. עוקר הרים. עוקר הרים מתוכנם זה בזה, אבל היה מופלג בחוכמה. חוכמה שלו הייתה בצורה מבהילה. היה את הסיפור יפה. זה צריך לספר, אין מנוס. אין מנוס. החרדי שהיה צריך כל יום בבוקר ללכת לטייל קצת. בגלל סיבות הבריאות, כמו שהרופאים אומרים היום, לטייל. היו שם פרדסים, מרחוב חזון איש, בהתחלה זה עד שמו. עד שהיו מגיעים לרמת גן, יש שם פרדסים. הוא הלך בשבילים, כל מטייל. פוגש לו בן אדם שם, בקצה השני, הוא לא יודע שזה החזון איש. אמר לו, אלו אדוני, אני רואה שאין לך מה לעשות. אתה מטייל פה כך חוסר מעשה. אולי תגיד תהילים, אולי תגיד. תהילים, חבל אתה מבזבז את הזמן, מטייל פה ככה לבטלה. אבל החזון איש, תודה רבה. הוא הפסיק ללכת לשם. סמירים לו שם. הקדוש ברוך הוא עשה שהיהודי ההוא היה בצרה גדולה. אמרו לו כולם, יש פה אחד חזון איש. בגלל החזון איש חשכו עיניו. נפל לארץ, ממש מתעלף. רבי, אני העלבתי אותך. אז הוא אמר, למה אתה העלבת אותי? מאותו יום התחלתי להגיד תהילים. הרבה קיים מהתהילים, רק קריאות להגיד תהילים. אמרת לי, אז שמעתי לקולך. בצורה כזו עינים חזון איש. יש עוד צורה, יש. הוא בחן פעם בישיבה, ילד רצה לשאול אותו משהו. כל הילדים אמרו לו, לא, לא, זה מפריע ללימודים. והשתיקו אותו. אמר לו, תשאל, תשאל ילד. אז הילד שאל אותו, רב, איך נהיים חזון איש? איך אני, אני רוצה להיות חזון איש, איך אני אהיה חזון איש? איך נהיה את החזון איש? הוא השיב לו, במצוות כיבוד אב ואם. החזון איש בכיבוד אב ואם היה מבהיל. יש לו קיים את המצווה הזאת. מבהיל. נחזור לענייננו. היה יהודי מופלג בחוכמה. הוא ידע טוב לרקוד ולנגן. ובביצק מברדיצ'ה. הוא היה גם אדמור ממוג'יץ. היו מופלגים בחוכמה, מופלגים. היו ידעו מאוד מאוד יפה לנגן. הוא הגיע לשמחת חתן וכלה ורצה לנגן. אמרו כולם, רב, זה ביזיון התורה. כזה אדם גדול כמוך הולך לנגן כאן בכינור. כך אמרו לו. החזיש לא שמע לכולם. דוד המלך. בצורה משונה מאוד יותר רבן. אבל הנגן הזה. אז הלכו ונשינו עליו לפני רבנו החבות יאיר. אמר החבות יאיר, מותר לאדם מופלג בחוכמה לנגן את רבן וקלה. אשמח מה. הוא אומר ככה. הוא אומר, מה שכתוב, שזקן לנופי כמודו, לא צריך להשיב עבידה, זה הכל במצוות של אדם לחברו. לשמח חתן וקלה, מצווה שבין אדם למקום, הקדוש ברוך הוא. למה? היסוד של עם ישראל זה מקדש המויסה לחופה וקידושים. זה היסוד. אם אדם משמח חתן וקלה, זה נקרא, הוא מקדש את השם. מקדש עמו ישראל לחופה וקידושים. לכן הוא אמר שמצווה. הוא אומר, היבץ, תפילת ערבית ושבת זה שבע ברכות. למה? דוגמת שבע ברכות של חתן וכלה. עם ישראל זה הכלה, והקדוש ברוך הוא זה החתן, והוא נוהג איתה כמו חתן וכלה. כמו חתן שמקדש את הכלה ומברך שבע ברכות, כך הוא מקדש את הנוצרים, הוא מברך עלינו שבע ברכות. שם זה דוגמת חתן וכלה. למה בחכמים לא אומרים, אם יש חכם אחד מופלג, שמניע כנגדו, לא אומרים שהמופלג יערו יחיד ברבים על החקר רבים? רבי יעקב,
הבעיה שכן אומרים, בסרט תוריות כתוב שאם הוא מופלא שבסנהדרין, אף אחד יכול לחלוק עליו. מי הרב? רבי אליעזר בן ערך ורבי אליעזר בן הורקנוס וזה? זה, הוא לא קיבל רשמית את התואר, יש, היה מסירת התורה אצלנו, זה הולך כל דור ודור, הולך נשיא בית הדין ומופלא שבסנהדרין. אב בית דין ומופלא שבסנהדרין. 50 דורות זה הולך, מי הרב? מי משה רבי עד הרב ו-50 דורות? כל אחד ואחד שמוזכר, זה מזה 50 דורות, רבי יעקב, חייתי בספר, לא יאומן, לא יאמנתי למראה עיניי. ב-50 הדורות יש באמצע משבצת. איך קוראים למשבצת? דבורה הלוויה עם ברק בן עם ברק. דבורה הלוויה מסרה לנו את התורה. בשביל כעת לומדים, נצרים מסירת התורה, איך דבורה הנביאה, איך היא שופטת ישראל, היא יושבת הרע, תומר דבורה, היא שופטת ישראל, זה נקרא שהיא מוסרת התורה, היא מסרה את התורה לנו, זה נקרא מופלא שבסנהדרין. קרה דבר יותר חמור מאשר אישה, קיבלו אישה, פלא, אישה פטורה מתלמוד תורה, איך מינו אותה כמוסרת התורה, איך התשובה היא, לא היה בעם ישראל אחד דומה לה, לא היה. וכך היה עם שני הגויים האלה שהפכו להיות גרים, שמעיה ואבטליה. הם מוסרים את התורה לאומה היהודית. ויש עוד אחד שלא מסרה את התורה, אבל מסרה את כתר ההנהגה, זאת רות. רות, עוד כמה אם נקרא אותה, רות עשתה דבר שלא היה. יש למשל לבעל עץ שיש בו חיידקים, הם אוכלים אותו. יש לי, הוא סולל ממחלה, לוקחים עץ ממקום אחר, ענף, הם משתילים בו. השתלה הזאת גורמת לעץ דחייה. לחיות. לעם ישראל היה חסר ויטמין שקוראים לו חסד. לא היה חסד. והיה משפוט השופטים, מי זה שפוט השופטים? הציבור דן את השופטים שלהם. השופטים שפטו והציבור אמר להם, אתם בעצמכם לא מקיימים מה שאתם שופטים. היחידה שנאמר אליה בתנ"ך אשת חיים. אשת חיים היחידה, כן, נכון. בא מואביה, אחד מואביה, ים של מואב, ומה? והיא הכניסה, היא אמרה שבשביל חמותה היא תישאר עגונה כל ימי חייה. היא לא ידעה שיכולה להתחתן. ומסרה את החיים שלה, הויטמין הזה חסר בעם ישראל. והיא הרבה של עם ישראל בחסד. היא הרבה. הרבי של חסד זה רות המואביה. ואיך כתוב שם? רות המואביה, השווה משדה מואב. מה זה נקרא שווה? מה זה שווה? היא לא הייתה פה. היא אף פעם לא הייתה פה. אומרים חז"ל, היא הייתה נרדה של לוט. לוט היה עם משפחת אברהם אבינו. הוא עזב אותו. הוא עזב אותו, הלך לסדום. היא שווה, מאיפה? היא שווה מסדום של מואב. היא שווה לאברהם אבינו. זה נקרא שווה. אז היא זכתה לדבר שאף אחד לא זכה לו. בכיסא הגדול של שלמה המלך, שעשה את הכיסא האלוקי, כיסא, כן, שתי מקומות היו שם, בשביל המלך ובשביל האימא, אימא של מלכות. מי זה האימא? רות המואביה. היא זכתה לשבת על הכיסא שלפני השם.